אחי, אני... תמות! ראיתי, יונתן, ננסה לך... מה? אחי, אני יכול לגור איתך? כן, בוא נתנס לי. אז תהרוג אותו מהר. אני הרגתי. תסגור את הדלת. תסתכל, יש כאן מריו. זה שיגר אותי לכאן. איזה מוצר. יונתן, תמצא אותי. נמתח פנס. מצאתי. אני לא צריך כסף יותר, אחי. אני מצאתי. אני הילד שלך. אני לא צריך עוד כסף. תקרא אותך מה מצאתי. משהו שמביא לי אוכל בחינם. בחצר, אבל בוא נלך לישון קודם. אני עולה לישון. אני עולה למעלה. אבל נכון זה רק תחפוש. נכון זה רק פיג'מה. פיג'מה? אחי, מה? אני יכול לישון. אוי, לא. או, נו, אני לא יכול לישון. כי זה הבית שלי. הבית שלך הוא בית חולים, אחי. תעשה את התנועה שאתה נופל, ואז... רגע, אני יכול לזמן לך מיטה. אתה רוצה? אתה בעצמך לזמן מיטה? אני רוצה לך מה מזמן כאן מיטה. יש לי משהו כאן שמזמן מיטו. אני לא זוכרת איפה הוא. אחי, אני מחפש את הדבר הזה שמזמן מיטו. נכון, איפה הוא. כדאי לך אותו כבר, כי אז איפה שאתה לוחץ זה זמן מיטה לא משנה. מה, אבל רק על הכביש הוא לא נותן לך. הוא לא נותן לך רק שם. הנה, זה. הנה, תחזיק את זה. עכשיו, הנה, אתה יכול לישון בזה. נתתי הוא בא יצא לך. לי הרבה פעמים יצא אדומה, אחי. מה לקחת במקום הכסף? כי יש לי כבר מכונה שמכינה לי אוכל אוטומטי. במשחק יש מכונה שמכינה כאן אוכל. למה הדלקת? 100,000 סאבים צופים. אני מקבל אור. מפחיד לך עכשיו? טק. סתם, זה לא מפחיד אותי. חבר. איך אתה עושה את זה? מה? אחי, היד שלך לא מספיק ארוכה להגיע למדורה. הוא עובר עליך, אחי. אתה עושה את זה עם פנס? אתה עושה את זה עם פנס, אחי? כן. שנייה. נתן, לא, הוא אומר לי לצאת ואני חוזר אליך. אתה לא חייב לצאת. כאילו היה לך קליטה? אני חוזר אליך. טוב, בסדר, רבה. אחי, הסתגר לבית 22. איזה בית אתה? ואתה יכול לעשות אותי אבל... מה... תאמר לי מיטת זהב. אחי, הדמות שלי נראית ככה, מה זה מוזרים בפנים? כמה זמן סרטון. הגיע הזמן שנתחיל בחקירות. ונתן, הגיע הזמן שנתחיל בחקירות הלילה שלנו. אין כמו להיות בול באמצע הלילה. בול מברול סטאר. זה הרובה של בול. רואה, זה הרובה של בול. You make to the ball. טק, אחי.
לא, יונתן, אני יוצא לחקירות הלילה. אני דופק ספרינג. הולך לזמן תן. אבא בעבודה, אתה לא זוכר? לא אמרתי לאבא, אמרתי לאבא. חבר'ה, אני דופק ספרינג ליונתן בטלפון. דופק לך ספרינג בטלפון. די, יונתן, חכה. אני בול. You actually watched my name is Gabit. אני מתקשר למישהו במשהו. היי יונתן, אני הולך לתחנת המשטרה. אני בתחנת המשטרה, יונתן. אחי, אתם לא ראיתם את זה. אחי, אז איך עוברים? איפה הקיר שאמורים לעבור דרכו? כמה נשקים יש כאן? 3 רובי בול, 2 רובים קטנים. מה לכל רוחות? אחי, לא עם אבא, איתי. כאילו אני אבא שלו במשחק. אחי, בוא נראה. צ'וי! לא, רגע, לידך. You next to me. לא יודע. אחי, אני חייב לקרוא את השם שלה, אבל... לא, היא אנגלית. אחי, הייתה מישהי עשתה משהו שלקח אותי פשוט. היה לה שם שאני לא רוצה לומר. אני גם לא מכיר אותה. מה לכל הרוחות? אחי, נושא אימוג'י של רוח. אחי. אני הולך לבית שלי.